ברשות מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השיעור היום לעילוי נשמת רבי סעדיה בן בדרה, שיום קורתו זה חטא אב, רוח השם תנחל בגן עדן מכלל נשמות ישראל, אמן. אנחנו היום ביום ההילולה של רבנו אריזל, ואנחנו מפה נוסעים אחר כך לצפת, לא רק בגלל שאנחנו גרים שם, בגלל שזה גם יום ההילולה שלו, ועשרות אלפים מגיעים לציון, שזה פלא גדול, ההידבקות של עם ישראל בצדיקים, ומקיימים בזה מצוות ובו תדבק. חכמינו אמרו, איך נדבקים בקדוש ברוך הוא? נדבקים בצדיקים. אז דרך הצדיקים אתה זוכל להידבק במי שאמר והיה העולם, כי הם דבוקים בו. אני רוצה לומר על זה משהו, אנחנו עכשיו בשבוע שחל בו, כמעט חל בו תשעה באב. לחלק מהדינים כן, לחלק לא, נדבר על זה בהמשך, קצת גם על הלכות תשעה באב. יהיה רצון שיתהפך לעם ישראל, תעשו לנו שמחה. יש אבל משהו שקושר בין הארי הקדוש לבין מה שאנחנו עסוקים בו. לבין ההלכות שאנחנו עסוקים בהן מטבע הימים האלה. אנחנו יודעים שמה שגרם את כל החורבנות זה שורשם בחטא המרגלים. שבחטא המרגלים עם ישראל היה צריך לקבל את כל הטוב שבעולם. ארץ חמדה, טובה, רוחבה. והם העדיפו את החצילים ואת הקישויים של מצרים עם העבדות שבהם. וזה באמת בחייה של חינם. נותנים לך את הכל הטוב שבעולם ואתה מתבחין. למה? כי אין לך את היכולת לראות את גודל הטובה. אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא שעושה לך את כל הטובה רוצה בטובתך באמת? אתה חושד בו שהוא רוצה את רעתך? כמה פעמים הזדעזעתי. כשהתורה מתארת בפרשת דברים את חטא המרגלים, כתוב שם שבני ישראל אומרים, בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים. כל עשר המכות, כל מה שנעשה שם זה בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים. איך אפשר לומר משפט כזה? זה נורא אפילו לקרוא אותו. אתה קורא אותו אחרי כל כך הרבה שנים, אתה לא יכול, לא אפשר לשמוע אותו בכלל. השם שונא אותך, ככה עלה בדעתך. כל מה שעשה זה כל הניסים, כל הכסף וזהב שיצאת, כל השמלות, כל קריאת ים סוף, כל מתן תורה, כל המשכן, זה הכל בשנאת השם אותנו, להמיתנו במדבר, למסור אותנו בידי האמורי להשמידנו, לא נתפס, איזה דבר נורא זה. המחשבה הזאת, איך אפשר בכלל לומר דבר כזה, אבל כתוב פסוק בתורה, זה כנראה זה הסיפור. ואנחנו באמת צריכים להתחזק ולומר באהבת השם אותנו. אנחנו אומרים את זה כל יום בברכה לפני קריאת שמע, שהשם אוהב אותנו, אהבת עולם אוהב אותנו, השם אלוקנו, שזה דבר פלא גדול להבין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. וזה דבר מאוד משמעותי, מאוד חשוב, להפנים. אתה רוצה לתקן את חטא מרגלים שהוא שורש לכל החטאים כולם, תתחיל בזה. תתחיל בזה שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. וזה באמת דוד המלך אמר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. צריך לדעת, מור אבא עליו השלום תמיד היה מזכיר. מזכיר את זה על מה שנאמר על יהושע. יהושע שכבש את הארץ, צריך לזכור שהוא זה אותו יהושע שעליו נאמר, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. שיהושע היה תמיד חכם עצום, בקיא בכל התורה כולה. לא היה שני ליהושע בגודל התורה שלו. לא היה. אפילו הבנים של משה לא היו במדרגה שלו. כל הזקנים, כולם, נתניאל בן כנז, פנחס, אף אחד לא היה במדרגה שלו. הוא כל הזמן
ממש קיבל את כל התורה של משה רבנו. כל התורה שהיה למשה, האדם הבודד, האנשים הבודדים שהיה להם את כל התורה כולה. האריז"ל אומר, משה רבנו ויהושע בן נון היה להם כל התורה כולה. אחריהם יהושע לזקנים. כל אחד קיבל חלק. אבל יהושע עצמו היה לו הכל. פני משה כפני החמה, פני יהושע כפני לבנה, ממש כל... ומכוח התורה הזאת, הוא זכה להיכנס ולכבוש את הארץ. שזה פלא, פלא עצום, זה מכוח התורה. וגם בית שני, בבית שני כתוב, הוא עזרה על עם בבל. הגמרא אומרת, אילולא נמסרה תורה לעם ישראל על ידי משה, הייתה נמסרת על ידי עזרה. עזרה הסופר, עזרה מדרגה שלו, שהוא העלה את עם ישראל מבבל ארץ ישראל בבית שני, שקול כנגד מדרגה שלא כמו משה רבנו. קשה לומר, קשה אפילו לשמוע את זה באוזן. אבל כתוב, ככה הגמרא אומרת, אלמלא נמסרה תורה על ידי משה, הייתה נמסרת על ידי עזרה, איזו גדלות ענקית של תורה, עם הכוח העצום הזה של תורה, כנראה שבלי הכוח העצום של התורה, אי אפשר להיכנס לארץ ישראל. אי אפשר. וגם בדורנו, מי האנשים שפתחו את השערים של ארץ ישראל? צריך להזכיר אותם. מי האנשים האלה? מי עלה לארץ? מאז חורבן בית שני ועד דורנו. ופתחו את השערים. אז זה מתחיל ברמב״ם. עלה לארץ ישראל. רמב״ם! הרמב״ן! האבן עזרא, הספורנו, הברטנורה. אתה אומר, איזה אנשים ענקים אלה. אחר כך, רבי יוסף קארו, הארי הקדוש. איזה ענקים. הרדב"ז, הרמ"ק. גאוני עולם, גאוני עולם. גאוני עולם. מה פירוש זה נאמר גאוני עולם? שנבין. יש, חכמינו אמרו, יפתח בדורו כשמואל בדורו. פירוש, באותו דור, אתה לא יכול להבחין בין זה לבין זה, כי כולם נראים לך חשובים, כולם... אין לך את הכלים להבחין בגודל שאתה מתחכם. יש את המתחכם, בא, אומר דרשה בית כנסת, הוא אומר הלכות, איפה אתה יודע אם הוא, מה הגודל שלו? אין לך קנה מידה לבחון אותו. איך אתה יודע לבחון בקנה מידה? שמעתי פעם, הרב נריה היה פה ב... מסיבת סיום שהרב עשה לסיום כהונתו ברמות הראשית, כתוב, וכהן גדול שהיה עושה יום טוב לא אהביו, כסף טוב ושלום מן הקודש. הרב עשה לעצמו, אז הגיע פה הרב נריה עליו השלום ואמר, יפתח בדורו כשמואל בדורו, נכון. אבל בדורות אחרים, זה כבר לא אותו דבר. בדורות אחרים, שמואל אתה אומר, אביהם של נביאים. נפתח, אף אחד לא אומר דברים כאלה. להפך, יש כאלה מפקפקים במנהיגותו, עשה טוב, לא עשה טוב. יש לנו כמה ביקורות על מה שהוא עשה. מבט שלו, שעשה עם בני אפרים. בדורו, כן, אבל לדורות כבר לא. אז כמה חכמים היו בעם ישראל שאף אחד לא מכיר אותם? כי בדורם הם היו גדולים, אחר כך אף אחד לא יכיר אותם. אבל האנשים שאני מזכיר לכם אותם, כולם לדורי דורות. הרמב״ם זה לדורות. מישהו יכול להגיד לך לפני, נפטר לפני 750 שנה? יש רגע בעולם שלא פותחים בבת אחת מאות פעמים ספרי הרמב״ם? יש דבר כזה? הוא כאילו נכתב היום. דבריו חיים וקיימים בשולחן ערוך, הארי, רבנו ורבנו ברטנורה, הספורנו. אלה הספרים שאתה פותח אותם כל הזמן, האבן עזרא, הרמב״ן. אלה גאוני עולם לדורות. והם אלה שפתחו את השערים. אחר כך אור החיים הקדוש. אחר כך רבי יעקב אבוחצירא. גאוני הגאונים, גאוני הגאונים. רבי חיים וולאפיה, גאוני, הגאון ווילנה, והבעל שם טוב. שעד היום התורה שלהם נשמעת. תלמידים שלהם. זה גאוני הגאונים. זה גאוני הגאונים. כי באמת, השער לארץ ישראל הוא שער של תורה. נכון אחר כך, חוץ פייס, כולנו מכירים, ראינו גם. אבל לפתיחת השערים, זה כוח עצום של תורה. כוח עצום של תורה הוא פותח את השערים של ארץ ישראל.
וגם היום צריך לדעת. מה הדרך לכבוש את ארץ ישראל? זה כוח עצום של תורה. ובאמת היום, ביהודה ושומרון, כל אחד יודע. כל יישוב ביהודה ושומרון, יש בו ישיבה, או כולל, או בית מדרש, או תנור. תמיד יש. אין, אין יישוב בלי. זה ככה, ככה כתוב שכש... יהושע כבש את הארץ, היה בכל מקום, לפני שכובש כל עיר, היה לומד את הלימוד התורה שקשור למקום שלו. כך היה. כתוב שכשהיו במצור על האי, והיה ליהושע בלילה הוא בתוך העמק, גמרא אומרת, לן בעומקה של הלכה. לפני שהוא כובש את האי, יש שם קצת בעיה, משבר רוחני היה. פותרים את המשבר הרוחני, יש לך את הכוח. אחר כך גם לכבוש את העיר. ככה, יש, זה כוח רוחני, אתה רוצה לכבוש את העיר. בלי הכוח הרוחני, גם היום אנחנו יודעים. אם לא היה כוח רוחני בעם ישראל, מזמן היו ותרים על יהודה ושומרון. מזמן היו ותרים על חברון, ותרים על בית לחם, ותרים על שכם, ותרים על הכל. מי שמונע את זה, זה כוחה של תורה. בכוח התורה, ברוך השם, אנחנו זוכים לרשות את ארץ ישראל. זה צריך לזכור את הדבר הזה. ואחד הגדולי הגדולים, שבזכותם אנחנו יושבים פה היום בארץ, היה רבנו הארי זן. אי אפשר לדבר על הארי הרבה מעלות, הרבה שבחים, וכולם נכונים. באמת, פתח את העיניים, פתח את העיניים לראות את הכל. אני זוכר שמור אבא עליו השלום, היה אצל הרבי מחב"ד, ואמר אז הרבי את המשפט הזה. הוא אמר, אנחנו ברוך השם זוכים, זכינו לראות שכל מה שכתוב בחז"ל על הגאולה התקיים, ובמיוחד מה שכתוב, ואתם הרי ישראל, אתכם תישאו, פריכם תיתנו, לעמי ישראל יקרבו לבוא. ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. מה חסר? מה חסר? מה חסר, הוא אומר? מה שחסר זה מה שכתוב בזוהר, שבדור דעקבתא דמשיחא אנשים יזכו ללמוד את הפנימיות של התורה. אומר, כי בכוח הזה עם ישראל יצא מן הגלות. בכוח התורה, בדי יפקו מן גלות הברחמה. בכוח הלימוד הזה, שאדם לומד לעומק הפנים של הפנים, להבין את נשמת הדאורייתא, את הלב של הלב, להבין את הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה הכוח שהוא גורם שיפקו מן גלות הברחמה. הוא אומר, זה מה שחסר היום. ואז הוא ביקש אז גם מהרב אבא וגם מהרב אברום שפירא עליו השלום, שיצאו בקריאה ללימוד תורתו של הארי זל, כי זה מה שחסר. למה זה מה שחסר? כי באמת התורה הזאת, היא יש בה ודאי הרבה מעלות, אני לא מתיימר לחשוב, לומר מה הכוונה, אבל אין ספק שכשאדם מבין את גודל מחשבתו של הארי, איזה עומק של מחשבה, איזה גודל של מחשבה, איזה מוכין דגדלות, איזה ראייה עצומה. מי שמצליח להיכנס למקום הזה, אז הוא פותח את השערים. כבר דיברנו כמה פעמים בעבר על זה, שהקדוש ברוך הוא אומר, שבוע שעבר הזכרנו את זה, שקדוש ברוך הוא אומר לישעיהו הנביא, כשעם ישראל יזכה באמת לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב, אז עם ישראל יגאל. אבל כשהעיניים שלהם אטומות, אז גם לא נכנסו, לא נגאלו בזמן בית ראשון, יצאו לגלות, וגם בזה, במדבר, נתקעו בגלל הדבר הזה. כשאדם זוכה להתבונן ולהבין, ולהסתכל ולראות את גודל מעשה השם, זה פותח את השערים, כך. כך יהושע בן נון, בכוח האמונה. והיה אמונת איתך חוסן ישועות. האמונה, גודל האמונה, זה חוסן ישועות. ואנחנו גם יודעים לחוש, בלי שהיה עוצמה של אמונה, לא היינו פה בארץ. בלי עוצמה של אמונה, לא היינו פה לא בירושלים,
ולא בחברון, ולא בשום מקום אחר, ולא בפתח תקווה, ולא בצפת, ולא בשום מקום, ולא בטבריה, ואיזה סיפורים עברו שם. רק גודל אמונה כזה עצום שהיה שם על רב חיים בולעפיה. איזה מסירות של אמונה, וזה ניסים שנעשו לו. ושל תלמידי הגאון מווילנה, איזה מסירות של אמונה הייתה להם, ואיזה ניסים שנעשו להם, וזכו להקים את היישוב בארץ ישראל. ותלמידי הגר"א, ותלמידי מנחם מנדל מויטבסק, איזה מסירות נפש הייתה להם, איזה גודל של תורה. מגודל התורה שלהם, הם זכו ליישב את ארץ ישראל. וגם היום תלמידי מדורות צריך לתת את זה, זה רק מגודל של תורה. ועולם אחיו הקטון יגדל ממנו. גדלות של תורה, וזרעו יהיה מלוא הגויים. מגודל של תורה, זוכים לראש את ארץ ישראל. אבל חלילה מקוטן של תורה, מקטנות מוחין, ממוחין דקטנות, זה אי אפשר. מגודל אפשר, הבו, כי שם השם מקרא, הבו גודל אלוהינו. אנחנו מזכירים את הדברים האלה, כי דברים פשוטים, אבל לפעמים לוקח זמן להבין שהגודל של הארי הקדוש, אי אפשר בכלל לתאר אותו, כן? והגודל של רבי יוסף קארו, שגם רק קצת לומד, ממש פחד פחדים. פחד, איזה גודל. איזה גודל, איזה גודל. אתה לומד את סיפר רבי יוסף, אתה אומר, איזה גאונות, איזה גאונות, איזה גאונות, איזה צדיקות. איזה גודל. מי שלומד טיפה רבי יוסף קארו מנבהל, נבהל מהגודל. זה לא במקרה שהם חיו בארץ ישראל. זה אותה תורה, זה גודל התורה, זה הכלי שפותח את השערים של הארץ. כי הם מבינים את גודל מעלתה. כי מבחוץ מה היה שם? קדחת וביצות. מבחוץ אתה לא רואה כלום, בחוץ מה רואים? מה ראו בפתח תקווה? קדחת וביצות. מה ראו בצפת? אותו דבר. מה ראו בראש פינה? אותו דבר. מה ראו בירושלים? אותו דבר. הכל, מבחוץ אתה רואה גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בכל עשר. אבל אם עדיין יש לו אמונה, יודע שמתחת לגופרית ומלח הזאת, ארץ חמדה טובה רוחבה. ארץ חמדה טובה רוחבה, הארץ הכי טובה שיש. מתחת לביצות האלה, מתחת למרב טובך אשר צפנת לירך. זה צריך גודל. לראות את זה, לדעת לראות שמתחת לכל ה... והארי היה לו גודל, היה יכולת לראות את הפנים של הדברים. אז אחרים רואים ביצות, ביצות, הוא רואה ארץ חמדה טובה רוחבה. וצריך גודל, ואנחנו צריכים ביום הזה לאמץ את המבט של הארי הקדוש. לאמץ את המבט של רבי יוסף קארו, של הרמב"ן, של הרמב"ם, של אבן עזרא, של כל גאוני עולם, של רבנו ברטעי בר תנורא, של כל הצדיקים האלה, של אור החיים הקדוש, לאמץ, להידבק, קצת, לרצות להידבק בהם. גם שאנחנו לא במדרגתם, אבל קצת להידבק בעיניים הגדולות שלהם, בעונג שלהם. קצת להידבק בגודל הזה, אתה, ביום הזה, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. להידבק, לאן, אנחנו סומכים עליכם, אנחנו עושים על דעתכם, כמו שכתוב בסידורים של הרב הרבה פעמים. אין יודעים לכוון, אנחנו מכוונים על דעת הארי הקדוש. הוא יודע לכוון. אנחנו סומכים עליך. אנחנו באמת סומכים על הענקים האלה. אני אומר את הדברים האלה ביום הזה, זה יותר נחמד לדבר על זה מהלכות אישה בערב. כי באמת זה התיקון של תשעה באב. זה התיקון של תשעה באב. אבל מה לעשות? עוד לא זכינו, אז נלמד קצת הלכות תשעה באב. אולי נצא ידי חובה בלימוד ההלכות, לא נצטרך. יש לנו כמה דברים ללמוד. יש לנו ללמוד קודם כל את ההלכות של תשעה באב עצמם. יש לנו ללמוד את ההלכות של תשעה באב שהוא בערב שבת, שזה כמו היום, במוצאי שבת, שזה נדחה. יש את ההלכות האלה, זה גם... אז יש... מה שנספיק, נספיק. אז
נתחיל קודם עם ההלכות של תשעה באב שחל במוצאי שבת. כתוב שבשבת, ערב תשעה באב שחל להיות בשבת, אוכל ושותה כל צורכו, ומעלה על שולחנו אפילו סעודת שלמה בשעתו. מה פירוש שלמה בשעתו? כן? אומר רש"י, בשעתו היה שעה לשלמה שהוא היה רם וניסה. היה שעה שהוא נטרד ממלכותו. אנחנו מזכירים את שני הצדדים. כשאתה אומר בשעתו, אתה אומר, נכון, עכשיו אתה ב... אבל תיזהר, כן? תיזהר חלילה בשבת, יש מוצא, לכל, איך אומרים? לכל שבת יש מוצא שבת. אז באמת שלמה היה שלב שכתוב עליו והגדר המלך שלמה מכל מלכי הארץ לאושר ולחוכמה. אבל היה שעה שנאמר עליו, הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים סביב להם מגיבורי ישראל, מפחד בלילות, כן? הייתה שעה של נפילה, ועל זה כבחינה. הגמרא אומרת שבשעה ששלמה השלים את מלאכת בית המקדש, נשא את בת פרעה, והייתה שם צהלת השמחה בית המקדש וצהלת בת פרעה, שתי מסיבות ביחד. ועלתה צהלת בת, שמחת בת פרעה יותר מצהלת בית המקדש. הגמרא אומרת שבשעה ששלמה בנה את בית המקדש, אז בא גבריאל, נעץ קנה בים, על זה נבנית אחר כך רומא שהחריבה את הבית השני. היה שם קצת חסרון. החסרון הזה מתבטא בעובדה שבשעה שהוא בא להיכנס, נעלו השערים, לא נתנו לו להיכנס, רדפו אחריו לבלוע אותו. למה? היה שם משהו... משהו קצת קשה, משהו לא... לא... אמרתי לכם פעם שבהמלכת שלמה כתוב שהייתה שמחה גדולה והארץ נבקעה לכולם. אבל בשעה שחנכו את בית המקדש לא כתוב שהייתה שמחה גדולה. זה מה שאומר המדרש, שהצהלת השמחה של בת פרעה הייתה יותר גדולה מאשר... וזה היה חסרון. ולכן שלמה המלך אומר את שיר השירים, ששיר השירים זה שיר כואב. קודש קודשים שיר השירים, אבל זה שיר שבו הדוד והרעיון נפגשים. ומי אומר אותו? שלמה המלך. למרות שהוא בנה בית המקדש, הוא הרגיש שזה חסר. לכן אומר, אומר הרמב״ם, בעת שבנה שלמה את הבית, ידע שסופו להיחרב. בנה במקום לגנוז בו הארון למטה במתמוניות עמוקות והכלכלות. וישיהו המלך ציווה וגנזו את ארון הברית במקום שבנה שלמה. זאת אומרת, בשעתו היה בשיא, אבל הוא כבר בשעתו הבין שזה לא השיא. לכן, שבת של תשעה באב, אנחנו אוכלים, כבוד שבת. כבוד שבת. יש דעה שאומרת, כך כותב רב שר שלום גאון, שאף פי שמותר לאכול בשר, אין לנו רגילים בכך. ואפילו בשבת אין אנחנו אוכלים בשר, ושתהיה יין, זה לא מפסק, אין שום חורבן הבית. אבל אתם לא חייבים לאכול מסעודה שלישית של שבת, בשר ויין. אבל מי שרגיל ולא אוכל לומר כי תשעה באב, זה לא. אתה לא רוצה, אל תאכל. לא, מי שלא רגיל לאכול בשר, הוא צמחוני, חצי צמחוני, לא יודע, לא אוהב, לא חייב. אבל צריך שכבוד שבת ישנה. יש דעה, הרמ"א כותב, שבשבת חזון, זאת אומרת שבת שלפני תשעה באב, לא מחליפים את הבגדים. כי אם אוקטונת לבד, אבל פורסים תערוכת של שבת, אם לא שעירה תשעה באב ושבת ונדחה. שאז אין פורסים תערוכת של שבת. והגר"א חולק עליו. הגאון מווילנה חולק, הוא אומר, זה חומרא בעלמא. כי אם התירו בשבת זו לאכול סעודת שלמה בשעתו, אז מה, תאכל סעודת שלמה בשעתו עם בלי בגדי שבת? שלמה היה יושב עם בגדי מלוכה, כן?
וככה גם השולחן ערוך, כותב בבית יוסף, שכל גלילות ישראל לא נהגו מנהג זה, ויפה עשו שהוא נגד הדין. זאת אומרת, בשבת גם תלבש בגדי שבת. למרות שזה שבת שהיא תשעה באב, שהוא נדחה, ככה ההלכה, יש בכף החיים כתוב שיש כאלה שאומרים, תלבש בגדים של שבת, אבל לא בגדי לבן. אבל מנהג ירושלים לא לשנות מאומה. בגדי שבת, חליפת שבת, כיפת שבת, תלית של שבת, פרוכת של שבת, מפה של שבת, הכל של שבת. בלב זה משהו אחר. שבת זה שבת. הלכה אחת אני רוצה להזכיר, יש עוד הלכה, לשאלה האם מותר ללמוד בשבת אחרי הצהריים. הרמ"א כותב, בסימן תפקוף נונגימי, ונהגו לא ללמוד בערב תשעה באב מחצות ולילה, כי אם בדברים המותרים בתשעה באב, אנחנו תכף נדבר מה מותר, ולכן אם חל בשבת, אין אומרים פרקי אבות, וכן לא יתהל ערב תשעה באב. מה הטעם? הטעם, דברי תורה מסמכים. הייתי הכותב, האדמו"ר מצאנז, הוא אומר, אחת הסיבות שבגללם נחרב הבית, זה בגלל שלא למדו תורה, כן? לא למדו תורה כדבאי, הכוונה. למדו תורה, אבל לא למדו תורה כדבאי. מכיוון שלא למדו תורה כדבאי, אז קרה מה שקרה, שבסופו של דבר נחרב הבית. אז הוא אומר, זאת הסיבה שבגללה אנחנו לא למדים תורה כדי להזכיר, דע לך, זה מה שגרם את החורבן. שלא למדו תורה כדבאי. מה זה כדבאי? כתוב ש... תופסי התורה לא ידע עוני. מה הפירוש לא ידע עוני? אדם לומד תורה ולא שם לב שתורת השם. הוא לומד תורה, מפלפל בתורה, אבל לא אומר, לא מתייחס אליה בחרדת קודש. ההלכה אומרת שאדם צריך ללמוד תורה באימה וביראה, כמו מעמד הר סיני. איך היה מעמד הר סיני? באהבה גדולה, ביראה גדולה, בשמחה גדולה. דברים צריכים להיות שמחים כי תינתם מסיני. אבל הפסוק אומר בספר ירמיהו, שהכהנים לא אמרו היה השם. הכהנים עובדים בבית המקדש, לא אמרו היה השם. איפה השם? מה זה איפה השם? אתה בבית המקדש. כמו עוזיהו המלך, נכנס לבית המקדש, דיברנו על זה, הוא לא מרגיש את מה שרואה ישעיהו, וראה את השם יושב על כיסא רם ונישא. הוא לא רואה כמו רבי ישמעאל בן אלישע, ראיתי השם, הוא לא רואה, יא השם צבקות, הוא לא רואה. הכהנים בבית המקדש לא אמרו היה השם, מי שלא אומר היה השם לא רואה. אנחנו מעריכים באיה של כתר, כדי שאנחנו באמת לא מעריכים באיה כדי... שהחזן ישמיע את המקם שלו. אתה מעריך באיה כדי שבאמת תחפש. תחפש, למה אתה מעריך באיה? כי כתוב לו בסידור להעריך באיה? לא. כי החורבן נגרם כי בזה שהכהנים לא אמרו היה השם. ותופסי התורה לא ידעוני. לא חיפש, למדו תורה, לא חיפשו מהתורה איך לדבק מהשם. התפללו ולא קיימו שיבות ישן מגדי תמיד. עבדו בבית המקדש ובנהם פולקלור. נחמד, חובד, כבוד, ואיפה? מה זה בית מקדש? בית מקדש זה וראיתי. והראה את השם יושב הכיסרה ונישא. שולב ולאים את האכל. שרפי יהודי אימה, לא. זה אני ידעו בית המקדש. אם לא, אז על זה אך נחרב הבית. כשאדם לומד תורה, הוא לא יודע את השם, אדם מתפלל, לא יודע את השם, אדם מקיים מצוות, איך אומר האור החיים הקדוש, אדם במצווה צריך להרגיש דבקות בהשם, כל מצווה. המהר"ל אומר, זה כמו צוותא עם הקדוש ברוך הוא. והאור החיים אומר, זה כמו י' כו' כ'. מ' צדיק זה בעת בש, י' ה'. והסוף זה ו' ה', אתה דרך המצווה זוכה לחשוף את שם הוויה.
וכשאדם, האריז"ל אומר, אדם נותן צדקה, בכל מצווה. אז היד שלו זה כמו וו, והיד, כף היד זה כמו ה', כף היד של העני זה גם כמו ה', והמטבע זה כמו י'. שם הוויה שורה עליך. שם הוויה שורה, כן, שם הוויה שורה עליך. אתה עושה מצווה, שם הוויה שורה עליך. וככה בכל מצווה. כל מצווה שם הוויה שורה עליך. פעם בצדקה זה ביד שלך. ובמצווה אחרת זה באופן אחר. אבל שם השם שורה עליך. כשאתה שם, שם השם שורה עליך. יש בחדר של הרב אבא, עליו השלום, יש תמונה, נדמה לי שהביא לו את הרב דרוקמן, שהם יריך המאה בטוב, נותר ונעימים. תמונה שצילמו פעם ממטוס, מלוויין, שרואים את הערים של אזור בנימין, בנימין והשומרון, והערים שם מלמעלה, אתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה י' כו'. התמונה הייתה הרבה שנים תלויה בחדר הכניסה של הרב. הרב מאוד אהב אותה. כשמך נקרא על עיריך ודרמיך. מה זה ארץ ישראל? שם הוויה! שם הוויה! כשמך נקרא על עיריך ודרמיך. אז זה גם כל כך שם הוויה שורה עליך, עד שזה אפילו הוערים מצטערים כמו שם הוויה. וזה ממש בולט, מי שמסתכל שם זה ממש בולט. ממש רואים את זה. זה פלא גדול. אבל זה באמת ככה האריז"ל לימד אותנו, שכל מצווה אתה צריך להרגיש. וזה אומר ירמיהו, שלא הרגישו, כל העם ביתי ירתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אז לא זכו. אז אומר האדמו"ר מצאנז, שזו הסיבה שבגללה אנחנו לא לומדים תורה בימים האלה, מכיוון שאנחנו לא זכינו ללמוד תורה כמו שצריך. אז מונעים מאיתנו את זה, כדי לומר לך, פעם הבאה, תלמד עכשיו תורה כמו שצריך. אנחנו לא פוסקים כמו הדת הרמה, ואנחנו בשבת כן לומדים את ה... לומדים מה? גם אחר חצות, כן? כך כותב התז, הרבה יש לי לתמוע בזה. דמעין איסור באכילת בשר ויין, ועד רבה חוב עליו לאכול בשר של כבוד שבת. למה נחמיר שלא ילמד בשום עבלות? וכך גם כותב הגר"א שזה חומרא בעלמא. והבן איש חי וברכי יוסף והלבוש והתז והמשנה ברורה כתבו לסמוך בזה על המקילים. אבל כן אדם צריך באמת להתבונן וללמוד דברים, ללמוד דברים שבת, בגדי שבת, לכיסא, בכבוד. הדברים אבל שיפתחו לו את הלב לשאול איה השם. שיפתחו את הלב, להתבונן ולדעת מה אני צריך להתקדם ולהתעלות כדי אני, איך אני בלבבי משכן אבנה? מה אני עושה בלבבי? מה אני עושה במשפחה שלי? אני רוצה לומר לכם שאני עלה בדעתי השבוע לכתוב, לא מה זה פה, לאסוף הכוונה. לאסוף מקורות מה צריכים ללמוד בתשעה באב. למה אדם בתשעה באב לא לומד תורה, אבל גם לא עובד, נכון? לא עובדים בתשעה באב. אז מה אתה עושה? יושן. למה לישון? יש דברים שמותר ללמוד, אבל רוב האדם לא יודעים מה מותר ללמוד, מה אסור ללמוד. אז אפשר לאסוף את הדברים, לראות, הפרק הזה מותר, הפרק ההוא מותר, יש כמה וכמה דברים שמותר, אדם יכול ללמוד אותם. למשל, כתוב בהלכה שאנחנו קוראים כתולית בני ובני בנים. זה פרשה שעוסקת בה, נפילה של עם ישראל. יש כמה פרשות כאלה בתורה. זאת לא היחידה. יש את בחוקותיי ואת כתבו, מה שקראו התוכחות, אפשר ללמוד אותם. את פרשת חטא המרגלים, גם זאת שכתוב בפרשת שלח וגם זה שכתוב בחטא דברים, אפשר ללמוד אותם. תאזינו, אפשר ללמוד אותם. את הקטעים וניצבים שמדברים על גופרית והמלך שריפה כל הרצה, אפשר ללמוד אותם. אדם פותח ספר מלכים, קורא את הגלות שגלות גלות יויחיד, את גלות צדקיהו, את גלות אשור. אפשר ללמוד את הדברים האלה. אדם לומד אותם, מזדעזע, קורא את מה שקרה עם מנשה,
מבין איך אנשים לא נפקחו עיניהם והביאו על עצמם אסון כזה גדול. יש בירמיהו, יש בישעיהו. אם אדם קורא את הדברים האלה, קורא לעצמו, קורא לילדים שלו, בואו נלמד יחד. דברים, הדברים שמותרים, ללמוד אותם בתשעה באב, זה לא מותרים, מותרים וצריך. כאילו מה, בשביל מה? בשביל מה אנחנו צמים? על הקוף כאגמון ראשו? בשביל מה האדם צם? בשביל לספור את השעות? חס ושלום. אדם צריך להתעמק ולהבין על מה עשה השם ככה לארץ הזאת. אם אנחנו אומרים, כל דור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו, נורא. אדם צריך לדעת, אז מה אני מתקן? כל תשעה באב זה מה אני מתקן. לכן כתוב שאדם לא יטייל בערב תשעה באב. למה לא יטייל בערב תשעה באב? כי אתה צריך לחשוב מה מתקן. מה אתה מטייל? מה אתה שומע מוזיקה? כדי שתתבונן, מה לתקן? דברים שצריך באמת לשים עליהם לב. אגם שאנחנו ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, סוף סוף, לא בגלות, אנחנו בירושלים, אשרנו, הטוב חלקנו, אבל האמת היא שמי שהיום בירושלים, זה הכי כואב. מילא פעם היינו בפולין, במרוקו, לא ראית את... בית מקדש היה ימות המשיח. היום, זה שאין בית מקדש, זה הכי בידינו. הערבים, מי סופר אותם? מה יכולים לעשות? כלום. תש כוחם, אין מהם כלום, אין שום כוח. לא כלכלי, לא צבאי, לא בינלאומי, גמרנו כבר. אפילו הסעודים, שמימנו אותם פעם, הפנו להם גם, לא סופרים אותם. היו להם שיסה שוסייך, כפשוט. אין להם שום חשיבות, סתם כלום. ברוך השם שהם בורחים מפה. לא מספיק מהר, אבל בורחים. הם לא, זה לא הבעיה. מה הם יודעים לירוק, הם יודעים? זה מה שהם יודעים. הסעודים, הרי פה סעודים עכשיו, באים לבקר פה סעודים, פתאום הפכו להיות חברים שלנו. אוהבים, אוהבים. פתאום, לא, צריך לזכור. כשמגילת איכה מתחילה, זה שעם ישראל היה מבודד, שכיר ומאוס תסימנו בקרב העמים, על זה בוכה ירמיהו. הפכנו לשכיר ומאוס. כך היה, מורד הרבותיי, לפני 75 שנה בשואה. היינו שכיר ומאוס. שכיר ומאוס, יש תיאורים של, של השואה הנוראה, אי אפשר בכלל לתפוס אותם. איזה, מה? ככה התייחסו לנו. ירו בנו כמו, נפצו את הראש, כמו שכתוב בתהילים. נפצו את עולנו לסלה. ככה, כיפשו אותו, ככה עשו. זה נורא מה שהיה. היינו הכי, ואף אחד לא היה אכפת לו מאיתנו. לא אמריקה, ולא שוויץ, ולא אירופה המעתירה. ולא כל ההומני, ולא הרוסים, זה, אף אחד לא היה אכפת לו. אף אחד. אף אחד לא היה, לא היה בעולם אכפת, אחד שאכפת לו מאיתנו. כלום. כשהגיעה אונייה מלאה פליטים לאמריקה, אמרו אין מקום, תחזרו למשרפות. ככה היה. ככה היה. ובריטניה הגדולה, האנגלים הנחמדים, כן? אוניות טבעו בים, טבעו אוניות, כי לא נתנו להיכנס. סטרומה. ככה היינו, שכיר מאוס. וירושלים הייתה מוקד העולם. העיר איכה ישבה בדד, העיר רבת ים. הייתה רבת ים, שרתי במדינות, הייתה שרה של כל המדינות. פתאום הייתה למס. כמה מסים לקחו מאיתנו כל הגלות, שדדו אותנו. אור החיים כותב, אין דבר כזה. מה ששדדו אותנו, המרוקאים. כל מה שאין לנו לקחתי כדנות, שדדו אותנו. והגרמנים, מה לא שדדו? הכל שדדו, בתים, נחלות, את ה... מהאנשים עשו סבון. את הבגדים לקחו, הכל, את השערות לקחו, את השיניים, הכל לקחו. הכל לקחו, הייתה להם מס.
ברוך השם, עם ישראל חוזר למקומו. פתאום עם ישראל הופך להיות רבתי בגויים, שרתי במדינות. חזרנו, לא לגמרי, אבל לפחות קצת. הסעודים רוצים, לא שאוהבים אותנו יותר מדי, הם מפחדים מהאיראנים. אז הם באים שנשמור עליהם. הקדוש ברוך הוא נתן כוח לעם ישראל. ככפיר בעד רצון, כאריה בבהמות יער. ככה עם ישראל, ברוך השם. זה הכוח שלו, לא תמיד הוא מפעיל את הכוח שלו. יש כל מיני שיקולים של מוסר. אבל זה הכוח שלו. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה אותנו עזים שבאומות. הנה, חזרנו לעצמנו. אבל עדיין, יש לנו, צריך לדעת, עדיין אנחנו צריכים לדעת, מול העיניים שלנו שואלים, הלכים בהר הבית, איך לא עושים כלום. זה הבעיה שלנו. לא של אף אחד אחר. לא של הערבים, לא של האירופאים, לא של האמריקאים, לא של האום. אום שמום, כבר אמר בן גוריון. באמת אום שמום. אז מה אנחנו? אנחנו. זה הבעיה שלנו. אנחנו. אנחנו לא צועקים. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את הדמעות של הרב יהודה פתיה עליו השלום. שהיה בשבע תיקון סתת בוכה על בית המקדש. בוכה. היו מניחים סליחויות מתחת לרב מוצפי, היה בוכה. בדמעות, אלו תכריכים. הרב אמר, היו התכריכים שלו צהובים מרוב דמעות. שהיה בוכה על בית המקדש. זה מה שבונה את בית המקדש. זה שאתה רוצה, שלא נתבלבל. המונע זה אפילו לא הבגץ. זה אנחנו. זה אנחנו. לא נתבלבל, לא נגיד, ביבי לא רוצה. אובמה, לא ביבי, לא אובמה, אתה. כשאנחנו נרצה, כי כפיר בעד רצון, כי הרי בבהמות יער. אף אחד, אשר עם עבר וטרף ורמס ואין מציל. אף אחד לא יכול לעצור אותך. וכולם יודעים את זה. כשישראל רוצה, מפציצים בסוריה, מפציצים בעיראק, איפה שהם רוצים מפציצים. אף אחד לא שואל אותם. ככה היה שבוע שעבר. מישהו פצע פה בצפצף? לא שמעתם. הם לא תשמעו. עושים מה שרוצים. אז בזה אתה עושה מה שאתה רוצה, זה אתה לא עושה מה שאתה רוצה? למה? כי אין צעקה. אם ביבי היה מרגיש שהכיסא שלו רועד, כי אין בית מקדש, הכל היה נראה אחרת. אבל אנחנו לא מרעידים את הכיסא. כל מי שרוצה להיות חבר כנסת צריך להרגיש שהכיסא שלו רועד, כי העם בוער לו בית מקדש יותר מקוטג', יותר ממילקי. על, על, על דברים קטנים, עשו מחאות פה במדינה, המדינה רעדה. מישהו פעם עשה את זה, מישהו פעם חסם פה את כביש מספר אחד על זה שאין בית מקדש? שמעתם פעם דבר כזה? לא ב-70 השנים האחרונות. לא, לא היה. אנחנו צריכים באמת להבין למה זה חשוב, ולצעוק, ולבעור. וזה אין לבית מקדש. וכשזה בוער בנו, כל, ברגע שיבער בנו, הכל יסתדר. הכל יסתדר. אבל צריך לבעור בנו. קצת גלשנו, מכאב פשוט. יש מעבר משבת למוצאי שבת. אז זה מעבר כזה מסעודת שלמה, לזה שיושבים על הרצפה, לזה שמחליפים את המנעלים, ובזה שאסור להתרחץ. צריכים לדעת, אדם, בתשעה באב, עד לפה עושים נטילה, לא יותר. ואסור לנקות את הפנים מהמים. רק אחרי שאתה מנגב, מהלחות אתה מנגב את הפנים. זהו. ונעליים,
גם ילדים, גם מי שלא צם. צריך, כתוב שלובשים אותם רק בצאת הכוכבים, את הנעליים. כן? בין השקיעה לצאת הכוכבים, זה הזמן ללמוד מה שמותר בתשעה באב. אסור להביא את הנעליים ביד בשבת, מכיוון שזה מכין משבת לחול, וגם יש שאלה אם מותר להביא ספר קינות. אם אתה לומד בו, זה משהו אחר. אבל אם אתה לא לומד בו, אתה מביא אותו בשבת בשביל מוצא שבת, זה ודאי אסור. גם ברוך השם יש בתי כנסת את הספרי קינות. הבדלה, כבר הזכרנו בשנה שעברה, אני אזכיר את זה ממש בקיצור עכשיו. ההבדלה, אנחנו בלילה מברכים רק ברכת בורא מאורי היש, כי אסור לאדם ליהנות מהעולם הזה בלי ברכה. אנחנו כל השבוע, עכשיו אתה נהנה מהאור. איך אתה נהנה בלי ברכה? מי יתיר לך להיות בלי ברכה? אתה נהנה מזה, נכון? אתה בבית גם נהנה מהחשמל. מי יתיר לך? אתה, כל מה שאתה מסתכל באור עכשיו, זה בנוי על ברכת בורא מאורי היש שברכת במוצאי שבת. פעם בשבוע אתה נלך לכל השבוע. אדם צריך לכוון בזה. אתה נלך על כל אור ואור. נוסע באוטו, יש לך אור שמאיר לך את הדרך, זה על ברכת בורא מאורי היש שברכת במוצאי שבת. לכן, אנחנו בליל תשעה באב, נהנים מהאור, נכון? איך אתה נהנה מהאור? אז לכן אנחנו מברכים ברכת בורא מאורי היש, ואת ההבדלה עצמה אנחנו עושים אותה ביום ראשון בערב. מי שאוכל בתשעה באב, בין אם הוא אוכל בלילה ובין אם הוא אוכל ביום, יעשה הבדלה מקוצרת. מה זאת אומרת מקוצרת? בורא פרי הגפן וברכת המבדיל, בלי בורא מאורי היש שכבר בירך במוצאי שבת, ובלי ברכת בשמים, שלא מברכים עליהם בתשעה באב. הרב היה אומר, לא על יין, כתוב שאסור לשתות יין בתשעת הימים. מה? גם לא אפילו מיץ ענבים. כך ענבים שחט אותם. זה מיד. זה הכי טוב. שחט ענבים, בזה תשתמש. אין לך, אתה חולה, רוצה לאכול בתשעה באב, אין ברירה, או מנקת שחייבת בשביל העובר שלה, או מעוברת שמרגישה קצת חולשה, אז כן, יכולים, הכי טוב לשחות ענבים. אין, תשכחי מיץ ענבים. לא לקחת יין, אבל אם אין, תיקח יין. אם אין, תיקח חמר מדינה. כמו שכתוב בהלכה. אבל לכתחילה, לשחות ענבים ממש. חולה האוכל בתשעה באב, אם הייתה אכילתו מזמן מנחה גדולה, יאמר נחם במקום רצה ואכליצנו. ואחר כך חותם את הברכה בנוסח ותבנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, ברוך אתה השם מנחם ציון בבניין ירושלים. כך כותב הבן איש חי, דברים כף זין. מאחל לכולכם שלא תסתוכו בכלל עצום. ואם אדם צם שלא יהיה חולה. אבל אם אישה מעוברת או מניקה באופן שיכולה, שצריכה לאכול, או נגיד תוך 30 יום כתוב שיכולה לאכול, או שהעובר צריך וכו', אז לא לשכוח את ההלכה הזאת. בדרך כלל לא מופיעה בסדרים, אני אמרתי לכם אותה, מי שרוצה להיות בטוח, שיסתכל עוד פעם בבן איש חי, דברים, אם אדם אוכל, לפחות ידע את ההלכה. מוצאי שבת אנחנו לא אומרים מובא לציון גואל. למה? מכיוון שאנחנו לא רוצים להזכיר ברית על התענית. ואני כתוב, אני זאת בריתי אותה אמר השם, רוחי אשר עליך ודברי שנתי מפיך, לא רוצים להזכיר את הברית. אז לכן אנחנו לא מזכירים את הדברים האלה. מה? כן, לא, גם בלילה, במוצאי שבת. כן, מתחילים מהתא קדוש ישר. יש כמה הלכות שאני רוצה לומר שקשורות ללימוד שמותר ללמוד בתשעה באב. כתוב בשולחן ערוך שאסור לקרות בתורה, בנביאים הכתובים, לשנות במשנה, במדרש ובגמרא ובהלכות, משום שנאמר פיקודי השם מסרים מסמכי לב. אבל קורא באיוב ובדברים הרים בירמיהו, ואם יש ביניהם פסוקי נחמה צריך לדלגם.
וכן הוא מותר ללמוד מדרש איכה, ופרק אלו מגלחים, ופירוש איכה, ופירוש איוב. ומותר לומר את כל סדר היום של התפילה, והקורבנות, ואיזה מקומם, ו-13 עמודות שתורה נדרשת, שזה כולם דברי תורה, כי זה סדר התפילה ביום. תהילים. מותר לומר תהילים בתשעה באב? יש פרקים שמותר. על נהרות בבל, אפשר לומר אותו. או באו גויים לנחלתך, מותר ללמוד אותו. זה פסוקים שהם, פרקים שהם קשורים לחורבן, כמו שזה כמו דברים הרעים בירמיהו. אבל יש כאלה שואלים, זו שאלה נפוצה. אנשים קוראים 40 יום ספר תהילים. ככה, האם מותר לקרוא אותו בתשעה באב? זה, לא, אסור. וזה לא פוגם ב-40 יום. למה? כי ככה ההלכה. אם אדם עושה לפי ההלכה, הוא לא לזוק. כוח התפילה מספיק גדול, שאם אדם גם אמר 40 יום וזה יוצא לך, לא שברת את ה-40 יום האלה, אבל אל תגיד. מה? הלכה, הלכה. כוח ההלכה הוא כוח עצום שמגן. גם כתוב שמותר ללמוד אגודת החורבן מספר יוסיפון, שהוא עוסק בחורבן בית שני. שם אם אדם קורא, זה מזעזע. מזעזע לקרוא שם את הרשעות של הרומאים, אלה האינטליגנטים. שלא השאירו עץ אחד בגליל שלא צלבו עליו יהודי. ולא השאירו עץ אחד סביבות ירושלים שלא צלבו עליו יהודי. ולצלוב בן אדם זה היסורים הכי גדולים שיכולים להיות. הכי גדולים שיכולים להיות, אבל ככה הם עשו, כדי לשבור את רוחנו, לרסק אותנו. תחשבו על זה כמה עשרות אלפי יהודים נצלבו על העצים, ואחר כך עוד מאשימים אותנו שאנחנו צלבנו את ישו שלהם. לא, הוא אומר, לא היה עץ אחד שנשאר, והוא היה אוהב את הרומאים. כך הוא מתאר. אז זה כתוב שמותר, המשנה ברורה אומר שמותר ללמוד את ספר יוסיפון. את הספרים האלה שמתאר. יש כאלה שלומדים את הסיפורים של השואה, יש כאלה הולכים יד ושם לראות את הזוועות של השואה. להבין איזה עוול, מה קורה כשאנחנו לא עושים את תפקידנו. כן? יש שאלה האם מותר ללמוד ספרי מוסר. ספרי מוסר שמשכיחים מהאדם את התפקיד שלו, זה לא. עכשיו אל תתעסק בגאווה שלך. זה לא העניין עכשיו, היה עכשיו תתעסק במה שאתה חסר בעבודת השם שלך שבגללו אין בית מקדש. וזה דבר שצריך לשים אליו לב, דבר שהוא חשוב. חוק לישראל, גם אם זה הסדר שלך, אסור ללמוד חוק לישראל. חי פרקי משנה, עדיין אומר, יש כאלה שלומדים כל יום חי פרקי משנה, תבוא עליהם ברכה. אבל הם לא יכולים. וכן שאר הקביעות שאדם קובע לעצמו, אומר הכף החיים, זה אסור. קדש והיה כי הביאך, אז זה מותר כי זה על סדר התפילה. וכל דבר שהוא על סדר התפילה, כבר אמרנו, איזו מקומן ומשנת רבי ישמעאל, זה דבר שמותר. אבל דברים אחרים, דברים שאסורים. יש כמה הלכות שאני רוצה להזכיר שהן קשורות בתשעה באב. מכיוון שזה תשעה, הזכרת, כיוון שזה תשעה באב שנדחה, כל ההלכות שאסורות ביוד אב מותרות ביום שני, שזה יוד א' אב, אבל במוצאי תשעה באב עצמו, גם שזה כבר ליל יוד אב, זה לא מתאים לאכול בשר מיד ביום ראשון. יוד א', יום שם בערב, מיד אחרי תשעה באב. למחרת אתה יכול. גם שאנחנו בדרך כלל מחמירים ביוד אב, שזה בדרך כלל יוצא יום אחרי תשעה באב, כאן זה יוד א', ולכן אנחנו לא מחמרים ברחצה של יום אחרי תשעה באב. אבל אכילת בשר מיד במוצאי התענית לא שייכת. כאילו מה, אתה יצאת מהצום כבר, אתה עושה לך סטייק על האש, זה דבר שעשו. יש כמה הלכות שקשורות לתשעה באב עצמו שצריך לזכור אותן. בכל תשעה באב, אדם בתשעה באב צריך לשון על הרצפה. כמו, לא עלינו כמו אבל. מה זאת אומרת על הרצפה? שים מזרון על הרצפה. אבל מתחת לקרית,
כמו שכתוב על יעקב, שהוא שם אבן מראשותיו, כן? אל תשאר על המיטה במזרון חצי מטר גובה. אדם צריך בשנתו להרגיש את הצום, את האבל. כמובן שאדם צריך לישון במיטה נפרדת מאשתו. עוד הלכה יש שאומרת שלא שואלים שלום בתשעה באב. כן? כך אומר שולחן ערוך, אין שאלת שלום בתשעה באב. ועדיותות שאינם יודעים ונותנים שלום, משיבים להם בשפה רפה וכובד ראש, שלא היה מחלוקת. אז אתה אומר, שלום. לא רק שלום, כל הברכות. בוקר טוב, ערב טוב, אהלן, מה שלומך, היי, ביי, צ'י. אותו דבר. כל השפות, כן? לא אומרים, זה לא, אין שלום. זה... אדם הולך בתשעה באב עם הראש באדמה. זה מה שצריך לעשות. לדעת, להרגיש, מה אני צריך לתקן. להיות עסוק בזה, לא עסוק עכשיו ב... דברים אחרים, ודאי שלא הולכים לטייל. כך אומר שולחן ערוך, יש מי שאומר שלא הולך לטייל בשוק כדי שלא יבוא לידי שחוק וקלות ועיתול. פעם שהוא שאל אותי, האם מותר לשחק משחקי מחשב בתשעה באב? שלא, אתה לא מתבייש לו שאלה כזאת? איזה מי שאלה אתה שואל? מי עלה בדעתך? שולחן ערוך מפורש, מה אתה בכלל שואל? מלאכה, מלאכה כתוב שמקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושים, לא נהגו לא עושים, ובכל מקום תלמידי חכמים בטלים, ובאמת כתוב כל העושה מלאכה בתשעה באב לא רואה סימן ברכה מאותה מלאכה. אבל אם זה דבר העבד, זה מותר, כן? מסיים השולחן ערוך את ההלכות האלה. כל האוכל ושותה בתשעה באב אינו רואה בשמחת ירושלים. וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. למה? מכיוון שזה מראה שהוא מקושר לירושלים. אכפת לך מירושלים, אז אתה עכשיו מחובר אליה, כל צער שאדם מצטער על ירושלים, מחבר אותו לירושלים. אדם מחובר לירושלים, כשהיא נבנית, הוא באמת בשמחה גדולה. וזה ידע אדם. הרב תמיד היה אומר, ככל שאדם יותר מתענה ובתקופה הזאת של בין המצרים, כך תגדל השמחה שלו. כך שכשתהיה גאולה, השמחה שלו תהיה שמחה עצומה. ואני אומר לכם, אני ראיתי. הרב עליו השלום היה מאוד נזהר, כל השנה כולה, מלשמוע מוזיקה. למה? איך אפשר לשיר את שיר השם כשבית מקדש חרב? לא רק בשלושת השבועות, כל השנה כולה. כגודל הזהירות שלו, כך הייתה גודל השמחה שלו. כשהוא היה רואה ירושלים נבנית, ארץ ישראל נבנית, תורה נבנית, ילדים קטנים לומדים תורה, איזה שמחה הייתה לו. ידע ממה לשמוח. וזה ממש, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחה. הרב היה מקפיד, קבוע ללכת כל שבוע לכותל המערבי, תמיד, מקפיד על זה. לקבר רחל, תמיד היה מקפיד על זה. לא רק לשבת ולהיות תורה ולענות תשובות, כי זה חשוב. אבל להיות דבוק בצער השכינה. לא תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא. למה אני דבוק בקדוש ברוך הוא? תהיה דבוק בצער השכינה. שיהיה אכפת לך להקים שכינתה מאפרה. אז מי שכל כך אכפת לו, כואב לו שעם ישראל נמצא במקום שנמצא, והוא יש לו שמחה עצומה. שמחה עצומה בכל פעם שעם ישראל צומח. והוא חשב, יש לנו גם את זה וגם את זה. אנחנו פה ש... נמצאים בבית המדרש של הרב, אנחנו צריכים להיות דבקים במידתו. גם לשמוח בשמחתה של ירושלים על כל בית שנבנה, וגם לבכות, לראות את השואלים שנמצאים במקום קודש הקודשים. יהי רצון שיבנה בית המקדש ומהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הקדים תורה ויאדיר. גדל והתקדש שמי רבה, ועלמה דברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח קורקנה, ויקרב משיבה. וחי יכון, וביום יכון, ומחיה דכל בית ישראל, ובעגלה בזמן קרבי, ואורה אמן. יש מי רבה, ברך, ועלם אמן, ויעד ברך, והשתבח, ותבר, ותמר, ותנסת. גדל ותלב, ותלב, ושמיד הקודשה, וריחו. ואלה מכל ברכתה, שבתך, ותקה, ומחמתה, ועמורם, ועלמה, ועמורם, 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 ועמורם,
תקני שתדיב ואתה עדים, תנחלתה ואתה עדים, תנחלתה ואתה עדים, ומחמל, נקדם, הרש, מהיה ואה, אדם רומם. יש למה רבה נשמע יחיים, בסירה וישמע ומחמל, שגבה וכבה, גדולה, סליחה וחפרה. הרווח והצלה לנו, כל אמרו ישראל, ואין רומם. שיש אלינו רומה וברחמה ושמלנו, וכל אמרו